אני מאוד מודה לשר שטרית על דבריו, ואני רוצה להזמין את הדובר הבא. אני חושב שמהמעט שבמעט שאני יודע על מעשיו של פארס כדורה בסרט הימים האחרונים, שבועיים האחרונים לכל היותר, המעט מהמעט שאני יודע, אז הוא הספיק להיות בדמשק ולהיפגש עם חאלד משעל. הוא כמובן ברמאללה בקשר רצוף ותכוף עם כל בכירי הממשל הפלסטיני. והוא היה במשרד החוץ בירושלים בשיחה עם דיפלומטים ישראלים. והוא היה בסמינר שלנו של יוזמת ג'נבה בסוף השבוע האחרון לעיתונאים צעירים. והיום הוא הגיע לכאן. ואת כל זה רק בעשרת הימים האחרונים, אני יודע שהוא עושה כמובן על חשבונו ועל חשבון זמנו מתוך אמונה בעניין וברצון שלו לשרת את האינטרס של העם הפלסטיני בדרך שהוא חושב שהדרך הנכונה ביותר, והיא הדרך להשיג פתרון מדיני עם ישראל. אני שמח גם שהוא הגיע לכאן היום. אני מתנצל על העיכוב שנגרם לו בכניסה. אני יודע שהייתה שם בעיה טכנית, שוב עקב העומס הרב והביקוש להיכנס לאולם. אני יודע שהייתה בעיה טכנית בכניסה, ואני רוצה בפני כולם, גם בשם כולם, להתנצל בפני פארס כדור על העיכוב הזה בכניסה. אני לא יודע אם המסר שלך היום יהיה אופטימי או פסימי. אני רק יודע שכשאתה מגיע לכאן, זה הופך אותנו ליותר אופטימיים. ועל כך אני מודה לך ומודה לך לשאול את הדיבור. בבקשה.